יום זה מכובד מכל ימים, מכל ימים. גיבוש השבת צור עולמים. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על פרשה באמצע יום שישי. הרבה בחורי ישיבה שחוזרים הביתה לשבת, שואלים אותם מה הם למדו בישיבה, ולא תמיד הם יודעים לספר, לא תמיד הם רוצים לספר. לכאורה, המקור לתופעה הזו הוא יעקב אבינו. חז"ל מספרים לנו ש-14 שנה הוא למד תורה אצל שם ועבר, ואנחנו לא שומעים על זה שום דבר בתורה. אף מילה, מה יעקב למד, איזה וורט אחד, איזה חידוש, משהו, יעקב תספר? לא מספר שום דבר. מה אנחנו כן יודעים? שיעקב היה רועה צאן, שהוא עבד, במסירות, בנאמנות. למה מספרים לנו רק על העבודה של יעקב ולא על התורה שלו? תורה ועבודה זה נושא שהרבה אנשים עוסקים בו, אולי בייחוד השבת, לרגל שבת ארגון של בני עקיבא, אבל אצלנו במשפחה הוא מתקשר במיוחד עם דמותו של עידו זולדן, המכונה בפי כולם עידודי, שנרצח בפיגוע ירי ליד קדומים בדיוק השבוע לפני 8 שנים. עידודי היה איש של תורה, אבל גם איש של עבודה, עבודה עברית, עבודת כפיים. אין ארץ ישראל בלי עם, אין עם בלי ארץ ישראל. עם ישראל, כל הערכה שלו, כל הדורות, היה לארץ ישראל, ירושלים, להר הבית. הר הבית זה לא הר הבית, זה מקום המקדש. מקום המקדש זה מקום השכינה, זה היה המקום של עם יהודי לשכינה, ושם עם ישראל מתחבר. קודם כל יש לי אהבה לעבוד. חוץ מזה שאני רואה בעבודה עברית אידיאל, אבל קודם כל יש לי חיבור לתחום. אחרי זה שיהודי יעבוד, זה דבר בריא. כשרואים איש של תורה שמגיע לתחום העבודה, אפשר לראות איך העבודה כולה מקבלת גוון שונה, איך המעשים הפשוטים, הארציים, פתאום מקבלים רוח. גם על התורה של יעקב אבינו לא צריך לספר בפני עצמה, כי היא משתקפת מהעבודה שלו, מהמסירות, מהנאמנות, מהיושר, וממנו גם אנחנו צריכים ללמוד לשקף את התורה גם בעבודה הארצית שלנו. שבת שלום.